שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו כאן בזירה המרכזית ביום שאחרי העברת החוק לצמצום עילת הסבירות בקריאה שנייה ושלישית, עם ההשלכות והמשמעויות הפוליטיות, החברתיות, הכלכליות והביטחוניות. לצד אפקטים מיידיים, הזינוק בשער הדולר והירידות בבורסה, לא ברור עדיין מה עומק המשבר הפנימי בצבא. יומיים לפני תשעה באב החברה הישראלית קרועה ומדממת, אז למה ביהדות התורה מיהרו לשפוך עוד שמן למדורה בדמות חוק יסוד לימוד התורה? ננסה להבין מה עומד מאחורי זה, לאן הולכת המחאה ומה מתכננת הקואליציה. יהיו כאן חברי כנסת מכל הסיעות ופרשנים, אבל ראשית אנחנו עם הכותרות. לאחר אישור חוק צמצום עילת הסבירות אתמול, ביהדות התורה לא ממתינים, והניחו כבר הבוקר על שולחן הכנסת הצעת חוק יסוד לימוד התורה שמשווה לימודים תורניים לשירות צבאי. בליכוד הבהירו, הדבר לא עומד על הפרק ולא יקודם. אפקט החקיקה, בית הדין לעבודה דן כעת בדרישת המדינה להוציא צו מניעה נגד ההסתדרות הרפואית על החלטתה להשבית את מערכת הבריאות ל-24 שעות, בטענה כי מדובר בפגיעה בלתי מידתית במטופלים. והבוקר שאחרי המחאה, בית המשפט העריך בשלושה ימים את מעצרו של ליאור לזריאן מחגור, החשוד בדריסת מפגינים אתמול סמוך לכפר סבא. בין הפצועים הם ובנה. לזריאן חשוד בחבלה סדומית. במקביל, בית משפט השלום בבאר שבע שחרר למעצר בית את קב"ט קיבוץ חצרים ניר סיבק, וחשוד כי ירה באוויר במהלך ויכוח עם תומכי רפורמה שחסמו את הכניסה לקיבוצו. שוב, שלום לכם, שלום לנדב אלימלך. שלום, מזל. שלום ליובל קרני, שניכם ביליתם פה אתמול יום ארוך ורב תהפוכות. כן. בין שמועות כנראה על פשרה או ניסיונות לפשרה, ואחר כך החקיקה, צריך לומר, נדב, המאוד מהירה, זה הסתיים אפילו מוקדם מהמצופה אתמול. נכון, זה הסתיים מוקדם מהמצופה, כי למעשה הקואליציה לא השתמשה בהצבעות השמיות שלה, היה לרשותה 5 הצבעות שמיות, ואם היא הייתה עושה זאת, אז היינו נגרם לעוד איזה שעה-שעתיים של הצבעות, ואולי לעוד הייתי אומר שעה-שעתיים של ניסיונות להגיע לפשרה מצד שר הביטחון יואב גלנט. דיברנו על זה אתמול לאחר החקיקה. גלנט, צריך לומר, ניסה להגיע להחלטה, ניסה להגיע לפשרה, אבל בשעות האלו הקריטיות, זה הברור שזה לא אפקטיבי בשום תכף אנחנו נדבר על גלנט, מה בדיוק היה מאחורי הקלעים, ומה המשמעויות גם הפוליטיות של זה בתוך הליכוד ובתוך הצבא. אבל כבר הבוקר, כפי שהזכרנו בכותרות, ביהדות התורה לא ממתינים, כנראה לא בתיאום עם הליכוד, שמים על שולחן הכנסת הצעת חוק יסוד לימוד התורה, והיא עולה ויורדת מיד, או מה המשמעות של כל זה? היא עדיין לא יורדת, אבל אם תרצה הסערה התורנית הבאה מבחינת יהדות התורה והחרדים, וזה בדיוק מתקשר למה שנתניהו אמר אמש, שהוא נותן זמן לשיחות עד סוף נובמבר, כי כולם מבינים בקואליציה שתחילת הכנס הבא, המושב הבא, יעסוק בעניין חוק הגיוס. באיזה תצורה זה יהיה, זה לא משנה, מבחינת החרדים זה פסקת התגברות, או חוק לימוד, חוק יסוד לימוד התורה, זה לא משנה להם. צריך לומר, לפני הדברים שאנחנו נאמר, הליכוד ויתר השותפות הקואליציונות חתמו לחרדים, חתמו למפלגות החרדיות בהסכמים הקואליציוניים שהחוק הזה יחוקק. מה החדש הפעם? שמשה רוט, חבר הכנסת ביהדות התורה, למעשה חותם על הצעת החוק הזו, ואז למעשה מניחים אותה כבר עכשיו על שולחן הכנסת כדי לחוקק אותה. יש מי שאומר, זה לא סתם קורה, צריך 45 יום שהחוק הזה ימתין על שולחן של הכנסת כדי להגיע לכנס החורף. ואז באמת, כמו שאמרתי, מתחילה הסערה, שגם בשעס, גם בליכוד, הופתעו מהעניין הזה של יהדות התורה. הליכוד מוציאים הודעה שהחוק הזה לא יקודם מבחינתם, בשעס ממש כועסים. רק נסביר לצופים שלנו מה זה אומר החוק הזה. לפי החוק הזה, וכך כתוב בו, הראו במי שיקבלו על עצמם להתמסר לתלמוד תורה לתקופה ארוכה, כמי שמשרתים שירות משמעותי
את מדינת ישראל. טוב, למעשה, קצת, רוצים אומרת... להשוות בין מי שלומד תורה לחיילי צה"ל. טוב, מנותק לגמרי מכל מה שקורה אגב, פה בימים של, האחרונים. לזכותם של אנשי הליכוד יאמר שהם פשוט הבינו את זה מהר מאוד. בסדר, אבל זה התרלה כזאת. לגמרי, והם קיבלו רעה, הם קיבלו רעה שרים וח"כים, להוציא כמה שיותר הודעות, שכמובן לגנות את זה, שזה לא מקובל עליהם ושזה לא יהיה. מלא זה, אבל הצבא שופך עוד שמן למדורה, יובל, אבל באמת ביום שאחרי, קודם כל יש סוג של, לא יודעת אם אנטי-קליימקס כזה, כאילו קודם כל כן, כי משהו שציפו לו וחשבו שאולי יקרה או לא יקרה קורה, ועכשיו יש הערכה מחדש, וכל הצדדים בעצם מסתכלים על העתיד הקרוב, וכבר מונחות עתירות, נגד החוק הזה. כן, צריך לומר שקודם כל זה היה הכי צפוי שבעולם, ידענו מראש שמיד אחרי שהחוק יאושר בקריאה שנייה ושלישית, יהיו עתירות לבית המשפט העליון, אז היו עתירות של הרבה מאוד ארגונים כמו דרכנו וכאלה, אבל גם כמובן עתירות של מפלגות, של גורמים פוליטיים. צריך לומר שזו עתירה מאוד מאוד מאתגרת. א', לכאורה, מהסיבה פשוטה, א', לכאורה בית משפט נמצא פה באיזשהו ניגוד עניינים, כי הוא הרי דן במשהו שקשור בו למעשה, ובעצם הנקודה יותר מעניינת, מדובר פה בחוק יסוד. בית המשפט העליון מעולם לא פסק חוק יסוד, הייתה איזושהי ציפייה שבית המשפט יתערב בזה. אגב, רצות ברשתות החברתיות עצומות להחתים מיליון אזרחים שהצטרפו לעתירות האלה כדי לבקש או להשפיע על בית המשפט שייתן איזשהו סעד במקרה הזה. דיברתי לפני יומיים פה עם יהודה שפר, המשנה לפרקליט המדינה לשעבר, שלא ידוע בעדתו לחוק הזה שעבר, והוא העריך שהסיכוי של עתירה כזאת להתקבל של עתירות כאלה, הסיכוי הוא נמוך. כן, טוב, אנחנו עוד נעקוב גם אחרי זה, אבל יש לזה כמובן איזושהי משמעות גם סמלית, וגם איזה אקט שהאופוזיציה והמחאה... יש עתירה לבג"ץ יותר מעניינת. כן. של יש עתיד נגד יריב לוין, שבעצם דורשת ממנו לכנס את הוועדה למינוי שופטים. אנחנו יודעים שיריב לוין, שר המשפטים, מחזיק עכשיו את הוועדה הזאת כבת ערובה. הוועדה הזאת יהיה... אבל גם שם יהיה ניגוד ענייני מן הסתם לשופטי בג"ץ. יכול להיות, יכול להיות, אבל גם את השאלה הזאת שאלתי את יהודה שפר, והוא אומר, ואין מישהו אחר שיכול לטפל בזה, עדיין יש איזשהו... כל דבר, איפה שאנחנו לא נוגעים, זה חומר נפץ. כן, אבל זה בעיניי יותר משמעותי, העתירה. העתירה הזאת היא מאוד מעניינת, ואני רגע ממש במשפט אסביר. יריב לוין עדיין לא מינה, הממשלה לא מינתה שרה שתהיה נציגה. ציגה, זאת אומרת, אפשר למשוך את זה עוד זמן ולהגיד עדיין לא מינינו שרה בהיבט הזה. והדבר השני, יריב לוין חוקק אתמול את החוק הזה, עילת הסבירות, שאחד מהסעיפים שם שבגץ לא יכול להתעסק בהחלטות של אף שר. זאת אומרת, קרי, מה שנקרא, לא יכולים להתערב לו בעניין הזה שאם הוא מכנס את הוועדה או לא מכנס את הוועדה. והעתירה הזו של יש עתיד היא בעניין חוסר סמכות ולא סבירות קיצונית. ואז בעצם אפשר אולי לפסול את זה על בעילה אחרת. ועכשיו נאמר שלום לחברת הכנסת נעמה לזימי ממפלגת העבודה, שהייתה אתמול גם כאן וגם עם המוחים, ועברה לילה לא פשוט. אבל לפני שאנחנו ניכנס לעניינים הפוליטיים, באיזה הרגשה קמת בוקר? זה מדהים איך אנחנו כל הזמן נעים בין קוטביות מאוד מאוד גדולה, גם הרגשה מאוד קשה, ומצד שני ההבנה שיש פה גם מצב של הרבה תקווה, בגלל שאנחנו פתאום רואים איזו תחייה של מחנה דמוקרטי-ליברלי, שפתאום מחליט להיות מעורב. אתמול הייתי בקפלן, עד איזה אחת לפנות בוקר. קפלן פה, קפלן שם. קפלן שם. של תל אביב. כן. וראיתי המון צעירים. אבל לא כמו שראינו עד כה, כי הצעירים כן נכנסו למחאה הזו, אלא כמות שהפתיע גם אותי, משהו כמו רוב מוחלט. מאוד מאוד צעירים, נכון? גם מאוד צעירים. זאת אומרת, מי שהדירו את הדור הזה, שככה לא מתעסק בפוליטיקה ועוסק בדברים אחרים, פתאום לראות אותו מעורב, עבורי זה מעורר תקווה. וזה גם בכלל, מעורבות אזרחית היא דבר מעורר תקווה גם בלי קשר לאיזו פוזיציה. אבל בטח כשזה קשור לערכים של מדינה דמוקרטית. אז כן, בוקר קשה, אבל עם תקווה מאוד גדולה מנגד. זה מאוד קוטבי, אבל אנחנו במציאות מאוד קוטבית. אבל תראי, דווקא אני כן, אנחנו מדברות על זה לא מעט שתינו. נכון. כי שתינו ממגדל העמק. והחברה הישראלית מתנהלת כבר כמה זמן עם שני סיפורים. שאנחנו רואים את זה גם בקרע, ואנחנו רואים את זה בחלוקה. אז יש סיפור שאת
אומרת אותו ומספרת אותו של מחנה אחד, ויש במקביל סיפור שגם לו יש תוקף ויש לו ציבור ויש לו מנהיגים, וזה מתנהל כאילו בשני יקומים מקבילים. איפה זה נפגש בסוף? האם רק אתם מציגים את, את הסיפור הדמוקרטי ואת השאיפה למדינה דמוקרטית, או גם מצביעי הליכוד שאת מכירה אותם ממגדל העמק, שגם הם, להם יש מן הסתם שאיפות דמוקרטיות? איפה זה מתחבר? פה אני דווקא כנראה משהו קצת שונה. כי בתפיסה שלי, הדמוקרטיה הישראלית, היא צריך לחזק אותה ולהעצים אותה, ולהדגיש את שלושת הרשויות, ולא להפוך לרשות אחת, בשביל הציבורים השקופים, המודרים, ובשביל בדיוק מי אלו, שאם לא יהיה להם את הקו הגנה האחרון, את הסעד האחרון, הם יישארו מאחור. וזה גם פספוס שלנו. תראי, המחאה הזו גם מתקיימת בקירת גת ובאשדוד ובנתניה, והגעתי למקומות. אבל לא באותה עוצמה, אנחנו יודעות. באר שבע, לא, אבל חשוב שהיא שם, כי אני לא רוצה גם לסגור את הקולות הללו ולהגיד היא לא קיימת, כי זה גם לבטל מחאה שדווקא למרות הציפייה והכל, כן מתקיימת גם שם. אבל אני חושבת שהדגש עכשיו צריך להיות גם לדבר על החיבור ועל הנרטיב, ולא פחות חשוב, על איך מערכת משפט היא גם קו הגנה עבור אותם חברות. במקביל גם לתקן ולרפא. את יודעת, את החוקים למניעת סחבת ועינוי דין וגיוון שופטים אני הגשתי. לראשונה הם הוגשו אי פעם בכנסת, כי אף פעם לא הגישו אותם. כי אני מאמינה שכן צריך לגעת בכאב ולתקן. וגם לא רק בגלל זה, כי אני גם מאמינה בחוקים האלו, זה מגיע ממקום אמיתי, אני לא מגישה חוק שאני לא מאמינה בו. אבל תגידי, עד כמה המחאה העוצמתית הזאת, והמאוד, את יודעת שיש לה גם את המנהיגות שהיא באה מלמטה, עד כמה היא קובעת את סדר היום גם שלכם, כולל אתמול, את אולי חשש או מלהגיע לפשרה, כי אפשר היה, את יודעת, בעולם פוליטי של פעם, אני אומרת, של פרסים והפועדים, זה היה נגמר, אני אומרת לך, בפשרה. ואנחנו בעולם פוליטי של קצוות, שגם לכם יש את המחאה ואת הבש שלכם וגם לצד. אבל קרה אתמול משהו הפוך. אז מה? נכון שהפשרה שרצו להציע של לדחות את זה רק עד ינואר, זה לא באמת פשרה, כי החוק הרי נכנס לתוקף, זה היינו אחרי להתקפל, אבל ראיתי שר ביטחון שבאמת רץ בין השרים, מתחנן שיקשיבו, וזה גמר אותי. אני עמדתי בצד ובכיתי במליאה. גם, באמת, אני עמדתי עם שרון ניר, פשוט התחלתי לבכות. כי אני לא הבנתי איך אנחנו במצב כזה שהוא אפילו בהכי בסיסי. אבל הוא יכול היה להתפטר, את יודעת. הוא לא התפטר, הוא הצביע בעד. אני לא מגינה עליו. ממש לא, אני חושבת שאם הוא באמת חושב שיש סכנה לצבא העם ולצבא הגנה לישראל, הוא חייב לעשות אקט שהוא דרמטי. אני לא באה להגן עליו. מה שראיתי שם, את המקום המאוד שחית ומאוד מאוד לעומתי, שולט על הכל. אבל זה מקום שקשה לבנות ממנו. אבל את יודעת, הרי הגיעו לפה גם אלופים, והיה פה אתמול ראש אמן, אלוף אהרון חליבה. גם מה דיברת איתם? כי הם דיברו עם כל מיני חברי כנסת, גם ראשי סיעות, והם ניסו לתווך להם את מה שקורה בצבא. תראה, אני דיברתי עם חלק, אני לא דיברתי עם כולם, וגם העמדות שם הן לא קודבות. יש את מי שאומרים לא להכניס את הצבא, למשל, ומאוד בלחץ, ויש כאלה שמבינים שהמדרון שאנחנו צועדים עליו הוא הרבה יותר מסוכן, ולכן הם דווקא בעמדה יותר לעומתית. אבל את יכולה להבין את הטיעון שטוענים אותו גם אנשים רבה זכויות, כן. אלופים לשעבר בצבא, וגם הכניסה הזאת של מאבק פוליטי לתוך הצבא, ושימוש, אני לא אגיד סרבנות, בסדר, אבל בכלי הזה של אי-ציות של אנשי מילואים, הוא חרב מתהפכת, הוא שייך לקבוצה מסוימת, מדברים הרבה על הטייסים שהם באים ממיליה מסוים. את יודעת, כאילו, לפני כמה זמן בדקתי, יודעת שאין אף טייס ממגדל העמק? אין אף טייס בין מגדל העמק. יודעת כמה טייסים, אני לא רוצה כאילו לעשות את ההשוואה, אבל בקיבוצים שכנים יש בכל קיבוץ עשרות טייסים. אבל פה אנחנו... אז אנחנו, או באותו זה, וגם הייתה ממשלת, ממשלות ליכוד 50 שנה לא עשו שום דבר כדי לתקן את זה. אבל זאת אומרת, זה ברור שזה ממיליה מסוים. עכשיו, שקבוצה שהיא חושבת אותו דבר, והיא באה מערכים... אבל שוב, זה ערכים שהמדינה אבל יש עוד קבוצות בצבא, בעד הרפורמה. קודם כל, אני אגיד שני דברים. אני אגיד דבר ראשון, מי שכרגע מייצרים ביודעין את המצב הזה מול צהל, זה מי שבשלטון. זה לא, אי אפשר, זה אין פה סימטריה. ואני אגיד גם למה, כי כשרמטכ"ל מבקש לדבר עם ראש ממשלה לפני ההצבעה וראש הממשלה מסרב, יש פה בחירה. וכששר הביטחון עוד בלילה של הצרה שלו, של הפיתורים והכל,
ביקש תקופה לכנס קבינט ולדון רגע בהשלכות ומסרבים, יש פה בחירה. זאת אומרת, זאת ממשלה שהיא לחלוטין מסלילה את הסיטואציה. עכשיו, אני רוצה להגיד... אין לכם אחריות? בוודאי שיש לנו אחריות, אבל אני אגיד לך רגע איפה אחריות. ואני תמיד אומרת את אותו דבר, ואחרים פחות מדברים על זה, אבל בעיניי, הטקסט למשל של רוח צהל, הוא אחד הטקסטים הכי מעניינים שנכתבו בהקשר של ציון ערכים אוניברסליים, ציון מדינת ישראל הדמוקרטית והליברלית כמה פעמים. זאת אומרת, אנחנו לא מוצאים את זה במגילת העצמאות, ואנחנו מוצאים את זה ברוח צהל. וכבוד האדם וחירותו, אני חייבת רגע לעצור אותך נעמה, אני מרשה לעצמי לקרוא לך נעמה. עדת את מי שמעתי מדבר, את מכירה את מאיר קליפי, האלוף מאיר קליפי, הוא בן ממגדל העמק, האלוף הראשון והיחיד במגדל העמק. תשמעי, אנחנו... והוא נתן... לא, זה בדיוק, זה... לא, אבל ראית איך ישר, עדתי... לא פחות פריפריה. במרחב שלנו, תגיד שם כזה, אנחנו יודע בדיוק מה הוא היה. אבא שלומי, אמא שלו. זה היה גאווה גדולה, בא לנו לתיכון לדבר והיינו... מייל כן. קליפי בא ואמר, כל מה שקורה עכשיו בצבא, כל הסרבנות, ההמרדה הזאת מבחוץ, זה דבר שלא יעשה, זה קורע את הצבא, זה קורע את החברה הישראלית, אני נגד זה. אז גם הוא ליברל, הוא לא, דמוקרט, יש לו ערכים, הוא גדל על ערכי צהל שאת מצטטת, אז הוא רואה אחרת, הוא לא, לא חושב שאימת הסביעות... הוא אומר משהו שאני יכולה לכבד, הוא אומר... שאסור להכניס את הצבא, זאת גם עמדה שהיא עמדה לגיטימית, אבל הוא לא אומר שמה שקורה עכשיו לא יפגע ולא יפרק. הוא אומר משהו יותר מזה, לא, הוא אומר שמה שהם שלי, עושים, מה שהלשעבר הם עושים... אבל שימי לב, אני לא קראתי הרי, אני לא קראתי להצטרף. לא, את. לא, לא, בכלל, אני בכלל לא נרגעתי, אני רק אמרתי שאני לגמרי תקשיב. יכולה להבין אבל זה את גם, המקום. אם אתה אומר, אני יכול להבין. לגמרי, ולא רק להבין, גם אומרת שבסופו של דבר... חיילים מתנדבים שבוחרים לא לשרת דיקטטורה, זאת עמדה סופר לגיטימית. אנחנו בדיקטטורה הבוקר? אני אגיד לך יותר מזה, דיקטטורה היא לא העברת החוק האחד במה שקורה למחרת, היא הסל כולו. עכשיו דיברתם רגע, לא, לא, מה זה, אני לא כבר כסתית את זה, בבקשה. אבל אני כן, אני בוודאי שאני אפשר. כי זה טיעון הרבה יותר מורכב מלהגיד עילת הסבירות. אבל אני אגיד לך גם משהו, כאילו כל דבר, בגין נבחר, אמרו מחר תפרוץ מלחמה, לא פרצה מלחמה, היה שלום. אתה לא יכול כל הזמן להגיד על מה שיהיה. אבל אנחנו לא צריכים לחכות להיות הונגריה. אבל אנחנו דיקטטורה הבוקר. אנחנו לא יכולים לחכות להיות הונגריה, אי הפעלת הסמכות של יריב לוין להיכנס לוועדה בחירת שופטים. הרי זה קשור הדוק לעילת הסבירות. ויש פה משהו שהוא משולב. הרצון לחסל את התקשורת העצמאית והציבורית, הוא קשור לחלוטין לכל סל הדברים שאנחנו רואים פה. הניסיון להפוך את המשטרה לפוליטית, הוא קשור לחלוטין לתוך סל הדברים האלו. החוקים המושחתים שמנסים להעביר פה, לא נבצרות. אבל תראי, כשאומרים, טבריה, נעמה, כשאומרים דיקטטורה, אז צריך לעמוד מאחורי זה. את יכולה להגיד שהממשלה הזאת, בהרכב שלה, מקדמת כל מיני דברים לא, לא, שמנית. לא, לא, אני רוצה להסביר את זה. אבל הרטוריקה הזאת... לא, אני לגמרי עומדת מאחורי הרטוריקה הזאת, כי מדינות שנשחקה עם הדמוקרטיה עד כדי שהם דמוקרטיה סמלית בלבד של אצבע וגם פה אנחנו לא יודעים מה קורה, הם לגמרי, התהליך הוא היה שלא אחרי חוק אחד התעוררנו ואין דמוקרטיה, אלא הרצף ויותר אז מזה. אז תהיו על המשמר, תפעלו בכנסת. אתה לא יכול... פועלים. תראי, עילת הסבירות, פועלים. אנחנו מכירים את זה בטקסטים כאלה ואחרים, שגם יאיר לפיד וגם גדעון סער שהוציא את זה ממצע מפלגתו וגם אחרים. אבל לא מפלגת העבודה. לא, כרגע. גם ב-24 שעות האחרונות, היו שיכלו להגיע להסכמה בעניין הנוסח של עילת הסבירות. עילת הסבירות, צריך לומר, בנוסח שעבר אתמול, היא לא קץ הדמוקרטיה, היא כן משהו שיכול להגיע לשחיתות, לכדי שחיתות של השרים ושל הממשלה. אבל אם אנחנו בוחנים מדינות לא דמוקרטיות, אחד הדברים המאוד ברורים, זה ריסוק מעמד שומרי הסף ומינויים פוליטיים על חשבון ממקצועי. אז אנחנו כבר רואים פה את התהליך שהוא גם במגמה. אנחנו גם רואים את זה במגמה עוד לפני העברת ביטול עילת הסבירות. זאת אומרת, אנחנו ממש רואים את הדבר הזה זה יש, יש, אני לא מפקפקת במה שאת אומרת, ואני לא נביא, ואין לי, אני רק אומרת שדבר, כל פעולה צריכה להיות מידתית אולי. האם בעבור הדבר הזה... זאת העילה הבאה שהם רוצים לבטל. מידתיות. בסדר, מידתיות. לא, בדיוק, אתה הזכרת עכשיו שגם העתירה שמגיש לפיד. סמכות, כן, חוסר סמכות. אז אפשר לפסול את זה, גם כשבוטלה עילת הסבירות אפשר לפסול את ה... אבל עילת הסבירות היא עילה שהתפתחה וכבר תפסה איזשהו מעמד, לכן יש פה... בסדר, אבל יש איזה מתח, אנחנו יודעים שכן, יש כבר, זה לא סוד שיש איזה מתח בין המערכות, ולאורך השנים בית המשפט אולי יתחזק
קצת יותר מדי על חשבון רשויות אחרות. אבל תיקון כן. נכון? לרמוס לא. כן, אבל תגידו מה אתם מציעים. אבל קודם כל, אני למשל... יש כאלה שאומרים, לא לגעת. לא לגעת, זה מעולה. את יודעת מה אנחנו גם למדים בתוך התקופה הזו? שגם כשהדברים נעשים תחת אקלים מסוים, יש פה איזושהי בעיה. כי מה זה תום לב? זה אומר, אני נגד אקטיביזם שיפוטי כזה או אחר, אחד בגישה אחרת, ואנחנו מוצאים פה רגע איזה מדווה ויושבים עליו. אבל הכוונת מכוונת פה, כוונה אחרת לגמרי. האחד רוצה להכניס את דרך חזרה לממשלה, השני לא רוצה להפעיל את הכינוס הוועדה בחירת שופטים. אז הכוונות כאן הן לא הכוונות האלו של בוא נעשה רגע תיקון, כן, אבל הרבה ביקורת שישנה. אבל עדיין אני אז אומרת השאלה פה מה האחריות של אופוזיציה באקלים כל כך נפיץ, להגיד אני מבין את זה, אני אחרי אתמול מרגישה שהאחריות שלי לומר, וזה דבר קשה, שאני חושבת שהממשלה הזאת כבר לא פועלת ולא מסוגלת לפעול למען ביטחון ישראל, שהיא מסוכנת מאוד. ואלה מילים שאמרתי, אמרתי את זה צריכה גם אתמול, שפעם לראשונה אני אומרת אותם באופן הזה. לא אמרתי את זה באופן הזה עד כאן. אני חושבת שהם היום מסכנים את שלום הציבור חד משמעית. זאת ממשלה שמבחינתי, איך אני רואה אותה, אין לה זכות קיום, כי היא ממש... אז איך אפשר להעביר אותה? ממש מסוכנת. יש כאלה שאומרים, בוא נשתמש בצבא ונגרום לה להתפרק. אז איך, באיזה... לא, אני לא יודעת מה נשתמש. אני חושבת שהסיפור שאני מנסה לספר פה, הוא בניית הצד מנגד ויצירת האלטרנטיבה. ומה יהיה הסיפור של הצד שלנו. מנגד? הסיפור הוא... של הצד מנגד יהיה חייב גם לפנות אל מעוזי הימין, ולפנות גם אל הציבור החרדי, וגם לדעת שהסיפור החברתי-כלכלי הולך יחד. אבל את חושבת שבטקסטים שמשמיעים כלפיו הוא יכול לקרב אותם? תראי, איך הוא יכול הטקסטים... לקרב אותם? אומרים להם, אתם ביביסטים, אתם לא. ככה, ואתם הטקסטים, ככה, ואתם יש... משחטים כי אתם בוחרים בנתניהו, אז מי... לא, קודם כל יש ימין. שכולנו מסכימים, הרי מחאה הזאת מורכבת גם מאנשי ימין, אי אפשר להגיד שהיא רק אנשי שמאל, כי אחרת מצבנו בשמאל היה מדהים. הרוב הם לא ימנים. אני רוצה להיות כן, הלוואי וזה היה. נכון, אבל זה לא העיקר. אבל אני כן חושבת שהמון אנשי ימין הגונים גם מבינים שיש פה איזה משהו שכדאי להבין שהוא כבר חצה את הרוביקון, ואני ממש רואה את זה. ואני גם חושבת שתהליך של בניית אמון מחודש ויצירת בריתות חדשות הוא תהליך שהוא הדרגתי, הוא לא תהליך שקורה מהר, אבל יש כאן הזדמנות. אז אולי זה, אתם הולכים לאיזה פריימריז בעבודה, אולי מישהי כמוך, שמכירה את הציבורים האלה. תראי, אני חושבת שהתפקיד הזה של מפלגת העבודה אל המקום הזה הוא תפקיד שהוא היסטורי, והוא תפקיד שלא נגמר. אבל אתם כושלים בו, את לא צריכה להגיד לך מה המצב. קודם כל, אנחנו מצבנו לא טוב, אבל אני, כמי שמאמינה בשיקום ותקווה, אני אומרת שמפה אפשר לצמוח. דווקא כמחנה דמוקרטי, אנחנו מפלגה הדמוקרטית היחידה היום, בגוש הזה. זאת האמת. היחידה שיכולה להציע כניסה דמוקרטית אליה. אני חייבת להגיד לך, את יודעת שחלק, ואנחנו נסיים, שיחה מאוד מעניינת, שחלק גדול מהציבור הזה, שאת מכירה אותו טוב, מאוד חשוב לו המסורת, מאוד חשוב לי. לו, גם לך, אבל כשדמות כמו, נגיד, גלעד קריב, מאוד מרתיעה אותו. אבל או... אנחנו גם צריכים ללמוד פחות להירתה, ולראות את המשותף. אני כמסורתית, מוצאת המון בין המשותף עם גלעד קריב, מאשר מי שמשתמשים במסורת כדי לדכא, ולהסביר לציבור שהזכויות שלו הן פג תוקף. כן, מה שנקרא, היד שלך באמת, לנסות לשכנע. אני רוצה יהדות חומלת ויהדות כן. סולידרית. טוב, זאת היהדות שאני מאמינה בה. נפרדים. כן, אני רוצה לדעת אם הפעם מפלגת העבודה תושיט את ידה לעבר ההידברות. נתניהו הציע הידברות, אמר שהוא מוכן עד סוף חודש נובמבר. האם זה יקרה? אני האם אתה מפלגת העבודה אני הייתי הכל השיחות? שאמר, הייתי הכל שאמר שצריך להיכנס כשומרי סף, ואפילו שאמרתי שחבל שיצאנו בזמן שיצאנו. אני לא הכל הזה. אני חושבת שהם מסוכנים לביטחון המדינה, מסוכנים לעם ישראל, ושהם לא פועלים ממקום שאפשר לדבר איתו היום. וזה אחרי מה שגם ראיתי אתמול במליאה, שבאמת שבר אותי. יותר מהכל, תראה, יש פה רצף של דברים, אבל אתמול לראות את שר הביטחון מתחנן ככה, זה לא מראה שחשבתי שאני אראה בחיי. חברת הכנסת נעמה לזימי, תודה רבה. תודה רבה לכם. אז זה הזכירה את יואב גלנט, בוא נדבר על זה. כי את מכירה את נתניהו, ואת אולי הייתי אומר, בין מי שמכיר את נתניהו הוא הכי טוב, כתבת עליו ספר, אנחנו יודעים. ניתחת את האיש הזה, ולראות את התמונה הזו, אני אשאל אותך עכשיו מזל. שאת רואה את האיש הזה עומד בין שני האנשים הללו, בין שר המשפטים מצד אחד ובין שר הביטחון מצד שני, ופשוט לא אומר שום דבר. אז אני חושבת שנתניהו פשוט קיבל את ההחלטה שלו בסוף השבוע. הוא ידע שהוא הולך על זה. יותר מזה, אני גם פרסמתי את זה אתמול, שבמוצאי שבת, בין הקוצב לב, או לפני הקוצב לב, גלנט ניסה לארגן איזושהי קבוצה מתוך הקואליציה, הוא פנה לדרי, לחקים ביהדות התורה,
כדי שיבואו יחד לנתניהו ויגידו לו, תדחה את זה בשבוע, נדחה, נצא לפגרה. אגב, אבל בשום שלב, צריך לומר, בשום שלב, גלנט לא הלך לכיוון של מרד, או סוג של... בסדר, זה לא משנה מה הוא הלך, זה משנה מה, אני תמיד אומרת, מה התודעה של נתניהו. זה שהוא לא התכוון למרוד, אלא זה, נתניהו ככה הוא, זה הדמות, הוא מפרשת את זה כאיזה צעד חתרני כלפיו, ולכן הייתה את השיחה מאוד קשה איתו, הוא מאוד כעס עליו על זה, ולכן גם אתמול, אגב, כמה שעות לפני הצבעה, הוא כבר אמר לגלנט, אתה ילד גדול, תעשה מה שאתה מבין, יהיו לזה השלכות, גם אם תצביע נגד, גם אם תצביע מעד, גם אם תימנע, ותיקח את זה בחשבון, אני איתך אמרתי, אין לי יותר מה לומר יותר, וזהו עם הדבר הזה, אז לכן אני חושבת לשאלה שלך, שנתניהו קיבל את ההחלטה, ולכן ראית אותו יושב שם, והוא לא מעורב. כשהוא רצה לעצור את החקיקה אחרי ליל גלנט, הוא עצר, הוא כל היום היה בזה. פה הוא היה אחרי קבלת ההחלטה, ואני באמת שאלתי את עצמי, כי נתניהו הוא לא אדם שאין לו לקחת סיכון, הוא לא אוהב לקחת סיכון, הוא אוהב ללכת בטוח, לכן הוא גם נזהר תמיד בהפעלת כוח צבאי, וזה עניין אותי לדעת במקרה הזה מה הוא יעשה, כי יש פה סיכונים, זה אירוע עם, שאתה לוקח, אתה לוקח בו סיכון, יש פה את הצבא, יש פה את כל המערכות, זה מעניין, זה באבולוציה שלו, זה לא בטוח שזה משהו שנתניהו לפני כמה שנים היה עושה. אני מסכים איתך על זה שאמרת, וגם דיברנו על זה אתמול, שאמרתי לכם שגורם בכיר מאוד, מקורב מאוד לנתניהו, אמר את זה, נתניהו לרגע לא חשב שלא להצביע, אחרי כל העניין של הסרבנות, מה שנקרא, של ההתנדבות, הוא אמר, זו הדרך להילחם בזה, שהולכים ומראים שאנחנו, מי שנבחר, הדרג הנבחר, אנחנו שולטים ולא, ולא מכתיבים לנו על ידי הצבא. כי בעולם שלו הוא הרגיש שבעצם, גם בפעם הקודמת, זה להערה שלך, זה בתודעה שלו, זה לא משנה שזה לא ככה או זה, הוא הרגיש שהוא עבר איזה פוטש צבאי, ושיש פה איזה משהו מאורגן כלפיו, ולכן הוא פעל כפי שהוא פעל. כי הוא היה בעצם עם הגב לקיר, הוא התייחס לזה כאל איזה סוג של איום. והשינוי שבעצם לדעתי הוא עבר פה, שהוא לקח את הסיכון הזה, כי אנחנו, זה לא כל כך אופייני לו, הוא תמיד מעדיף בסוף איכשהו לצמצם סיכון. אבל זה מעניין, אנחנו עוד נראה לאן זה יוביל אותו ואותנו, ועכשיו נאמר שלום, כן, לחבר הכנסת צבי סוכות. שלום וברכה. ישבה פה חברת הכנסת נעמה לזימי קודם, ושאלתי אותה באיזה הרגשה התעוררה הבוקר, ובאיזה הרגשה אתה התעוררת הבוקר? מודאג, אני מודאג ממה שקורה ברחובות, מודאג ממה שהרבה אנשים בישראל מרגישים. אבל מהצד השני אני שלם לחלוטין מה שעשינו, אני חושב שאנחנו, לא הייתה לנו ברירה אחרת, אנחנו מאמינים בזה, הבטחנו את זה לבחורים שלנו ערב הבחירות, ניסינו להגיע להסכמות רחבות, לצערי לא הצלחנו. תגידי, אומרת חברת הכנסת לזימי, אחרי היום הזה, בבוקר הזה, אני לא אמרתי את זה עד עכשיו, אבל ממשלה שהיא לא לגיטימית, מסוכנת לביטחון ישראל, ברמה הזאת, זה מה שאתם משדרים כלפי חצי עם ואולי אף יותר. לא, זה לא מה שאנחנו משדרים. תראה, יש כאן מחאה מאורגנת וממומנת בהרבה מאוד כסף. כן, אבל אנשים לא יוצאים 27 שבועות ויותר מהבית במאות אלפים לפעמים. זה לא יכול להיות מאורגן. יכול להיות, בסדר, יש אוטובוסים, יש מודעות. יש את המסרים, ואת אומרת, אנחנו משדרים אותם, אז אני אומר, לא אנחנו משדרים אותם, אלא מחאה משדרת את המסרים. וכן, כשיש לך מספיק כסף ויש לך תקשורת בצד שלך, אז אתה יכול לייצר מסרים שהם גם לא נכונים. זה לצערנו המציאות שאנחנו חיים בה. ככל הנוגע אלינו, אנחנו בהחלט חושבים, אנחנו לא שלמים עם הדבר הזה. כן, אבל קמים בבוקר, יהדות התורה מגישים הצעת חוק לחוק יסוד לימודי תורה. אני חושב שראית את כל הקואליציה. נכון, אבל עדיין, זה דבר. אבל כל הקואליציה וגם יושב ראש המפלגה שלך חתם על הסכמים הקואליציונים בעניין הזה. זאת אומרת, הבטחתם להם בהסכמים הקואליציונים. נכון, אבל בסופו של דבר, גם לטיימינג יש משמעות, וגם ההסכמים הקואליציונים, מי כמוכם יודעים, כמה דברים נחתמים בהסכם הקואליציוני? שיקרתם להם. לא, חלילה, חס ושלום. אבל בסוף, אתה יודע, יש המטרה של ההסכם הקואליציוני, מבחינתם לפחות הייתה, להסדיר את כל העניין הזה של הגיוס. שזה אגב משהו שקיים במדינת ישראל, לא היום ולא אתמול. בטח לא הממשלה שלנו המציאה את הסיפור הזה של גיוס חרדים לצהל. זה משהו שקיים פה הרבה מאוד שנים, והעמדה שלנו בכלל לא משנה, כי הדבר הזה קיים. ברגע שדבר הזה קיים, צריך למצוא לו פתרון. ואנחנו לא הממשלה הראשונה שמנסה למצוא לו פתרון. אבל מה עם חוק הגיוס? איזה פתרון יכול להיות פה? באווירה כזאת, שאתה יודע, הרי חלק, אתה תסכים איתי שחלק
מה... גם התחושה הרעה, הכיתוב שצד אחד מרגיש זרות מול הממשלה הזאת, אני גם מרגיש כיתוב, אני חושב כללות כל היום. אבל בצד הזה, שאנחנו מדברים עליו, שיוצא להפגין, כמעט כולם משרתים בצבא ושירתו בצבא, ובצד שלכם, יש פה חלק, ללכת, לפי חוק. חלק לא מבוטל, לא אגיד חצי, אבל שהוא בכלל לא בצבא, והוא גם רוצה להסדיר בחוק את זה שהוא לא ישרת בצבא. איזה, איך אפשר בכלל, אתם מדברים הרבה על בוא נגשר עכשיו, בוא ננסה לקרב. מאחר שמדינת ישראל לא נוסדה בראשון לנובמבר האחרון, היא קיימת הרבה מאוד שנים, זו בעיה שאנחנו חיים איתם. אבל מעולם לא הייתה במדינת ישראל ממשלה בהרכב הזה, שהולכת להעביר חוק גורף כזה. סליחה, בטח שברו חוקים, הרי... חוק גורף כזה לפתרון... בג"ץ פסל את חוק טל, לא אנחנו חוקקנו את חוק טל, חוק טל חוקק לפני הרבה מאוד שנים, ובג"ץ פסל אותו. ניסו להביא עוד מנתבים במהלך השנים, שאגב, גם מפלגות האופוזיציה של היום הסכימו על חלקם. תגיד, אתה רואה אבל איזה פתרון? ובג"ץ לא אפשר את זה. האם צריך להיות לדבר... תראי, יש הבדל בין האידיאולוגיה לפרקטיקה בעניין הזה, כי בסופו של דבר אנחנו חיים פה עם משהו שבכלל לא משנה מה העמדה שלנו, כי בסוף הדבר הזה קיים במדינת ישראל. וחרדים, נרצה או לא, כנראה שלא יתגייסו בהמוניהם, זה בכלל לא משנה מה אנחנו נרצה. אז שיעשו שירות לאומי. רגע, שנייה, גם שירות לאומי הם לא יעשו. למה? אני לא יודע, צריך לשאול אותם, אני לא חושב שאני אצלת המפלגות החרדיות. לא, אבל אתה חי איתם באותה, אתה השותף שלהם, אתה בין המורים שלהם. שהולך להצביע בעד חקיקה כזו או אחרת באוקטובר, לא כולם הסכימו איתם בעניין הזה. ועדיין, היה זה שהוא, מאז בן גוריון ועד היום, אבל האם את זה תעשו באופן חד-צדדי? האם הדבר הזה הולך להשתנות? יכול להיות שיש פה תהליכי עומק שקורים במדינת ישראל, שמתישהו הדברים האלה השתנו. אבל אם אותה פגישה מפורסמת של חזון איש ובן גוריון לפני 70 שנה, משהו השתנה באופן דרמטי עד היום, כנראה שלא. לא אנחנו נשנה את זה, לא לכאן ולא לכאן. האם את חוק הגיוס או ההסדרה של הפטור הגורף הזה, אתם יכולים להעביר באופן חד-צדדי? הרי זה דבר שהוא... מה זה חד-צדדי? חד-צדדי, זה לא הסכמה רחבה, כפי שהעברתם את ה... אבל כמו שאמרתי, הסיפור הזה התחיל לפני 70 שנה. אבל בסוף, חבר הכנסת סוכות, אנחנו חברה אחרת, אנחנו מיליונים. אבל זהו, שאנחנו לא. היו אז מעט, היום יש הרבה... את יודעת למה אנחנו לא? כי לפני שנייה הייתה פה ממשלה אחרת. והממשלה הקודמת גם לא ניסתה לבוא ולגייס את כל החרדים. יכלו, נכון? יכלו. מה מינה משר הביטחון בני גנץ לבוא ולמנות ולגייס את כל בחורי הישיבה? מה קרה לכל השוויון בנטל? אבל אתה יודע מה ההבדל? אני אשקף לך, אני יודע מה ההבדל, אני רוצה לשקף לך את הצד השני. אנשים אחרים, זמנים אחרים, לא, אני רוצה לשקף לך את הצד השני, שבו רוב אלה שיוצאים למחאה, הם אנשים ששירתו בצבא. למה הם לא יצאו מחאה לפני שנה? רגע, שנייה, ואתם, בממשלה שלכם... אין שום קשר לעילת הסבירות. בממשלה שלכם... לא, אם הסיפור הוא גיוס בחורי הישיבה. אם הסיפור הוא גיוס של החרדים... הסיפור הוא לא גיוס. אז אני מסכים, נכון, זה באמת לא הסיפור. אבל היא אומרת עכשיו שאנשי המחאה... זה תוספת, זה עוד משהו, עוד נדבך. נכון, האם אתה חושב שיש לזה, אני לא אומרת שזה לא חוקי. אז צריך לפרק את הדבר הזה, תראו, אם אנחנו נעמיס את כל הבעיות של החברה הישראלית עכשיו לממשלה שלנו. לא, כי זאת ממשלה שכפי שהממשלה הקודמת לא שיקפה או לא ביטאה ערכים של חלק מאוד מאוד גדול שהיה באופוזיציה, גם הממשלה הזאת, שהיא הולכת לטפל בסוגיה, אחת הסוגיות ההיסטוריות שפה קראו את כולם... היינו שמחים מאוד לא לגעת בזה בכלל. אם בג"ץ לא היה פוסל את החוקים פעם אחרי, ואת המתווים פעם אחר פעם של הסיפור הזה, ישבו פה ועדות בכנסת, תראי, עוד לפני שאני נולדתי, ישבו פה ועדות בכנסת על הסיפור הזה, הדבר הזה, כאילו, ופעם אחר פעם ניסו להגיד פתרון. אז ממשלה בהרכב הזה תביא את הפתרון? לא. האם יש לה בכלל... אני לא יודע. האם יש לה בכלל... האם אנחנו נביא פתרון שיניח את הדעת לכל הציבור הישראלי? אני מאמין שבעיה שלא נפתרה 70 שנה, כנראה שגם אנחנו לא נפתור. אבל אם אנחנו נצליח להגיד, אבל האם לח"כים של יהדות התורה יש מנדט מוסרי בכלל להחליט על כזה דבר? מאחר שזה קרה... מוסרי אמרתי, לא... מאחר שזה קרה פה 70 שנה, אני לא חושב שאנחנו אלה שנבוא ונשנה סדרי עולם בעניין הזה. היו פה מתווים, אחד אחרי השני, ישבו פה ועדות, ישבו פה ביחד משני הצדדים, הגיעו לדבר הזה. אז למה לא תציעו עכשיו... אנחנו בכלל לא מתיימרים, אנחנו לא מתיימרים. ועדה שהיא יחד קואליציה אופוזיציה. אנחנו לא מתיימרים, אז אני אגיד לך משהו. קודם כל, אנחנו ניסינו עד השנייה האחרונה, אתמול, להגיע להסכמות קואליציה אופוזיציה, לצערי, בסוף הם שבועים בידיים של הקיצונים של המחאה, הם לא מוכנים בכלל לשבת לדבר. לא, כי לוין לא רצה.
מה? לא. הם אומרים בדיוק עליכם, הפוך עליכם, שמי שבעצם תרפד, זה יריב לוין ושמחה רוטמן, כלומר, נתניהו כן רצה ללכת לפשרה, שר הביטחון גלנט כן לחץ שהוא ילך לפשרה, ולוין הוא זה שבעצם נעמד על הרגליים האחוריות, ובצורה כזו או אחרת, איים על נתניהו, תוספת גם של בן גביר מהבוקר לפרק את הממשלה, שהוא לא ימשיך. אז אני יכול להגיד לך בצורה ברורה... בקיצור, קיצונים כנראה... לא, הפוך. אצל רוב ראשי הקואליציה אתמול, כולל בזמן ההצבעה, הייתה הסכמה להגיע לאיזשהו ריכוך, ולהגיע לאיזשהם הסכמות רחבות, כי אנחנו רוצים הסכמות רחבות. הייתה הסכמה. אז למה לא החלטת אחד צדדית על ההסכמה הזו? כי אין טעם במשהו חד צדדי, כי המחאה פה לא קשורה לצמצום עילת הסבירות. המחאה פה הפכה להיות משהו הרבה הרבה יותר רחב. וכדי בסוף להתכתב עם אנשים בעם שאנחנו באמת, אני בסוף פעם גם יכול להגיד לך ברמה אישית. אני בסוף כואב את זה, אני באמת כואב. אם אנשים לא מאמינים לי, אז אין לי דרך לפתור את העניין הזה שאנשים יאמינו לי או לא יאמינו לי. אני יכול להגיד ויכולים לבחון אותי במציאות. ואגב, את יודעת מה, אתם לא עושים שום דבר כדי לגרום לצד השני. אנחנו מדברים על אמון, חלק מהאמון, ואני חושב שזה חידוש בפוליטיקה הישראלית שאולי מפריע לכל מיני אנשים, זה גם שאנחנו מקיימים את מה שהבטחנו ערב הבחירות. וערב הבחירות אנחנו כמפלגה יצאנו עם תוכנית חוק וצדק, ואנחנו רוצים לקיים אותה, ואנחנו מחויבים לבוחרים שלנו, כי אנחנו רוצים לקיים הבטחות. אנשים מאמינים. אפשר להתווכח לאידיאולוגיה שלנו, עד היום לא שיקרנו. כמה אנחנו מאז הקמת הממשלה, עוד מעט 8 חודשים? המצב הכלכלי, בוא נאמר... לא, ינואר. אנחנו לא צריכים להכביר. למה? למה אתה אומר, אתה צריך להכביר? המצב הכלכלי, אני חושב, למעט היממה האחרונה שיש תנודות בבורסה, המצב הכלכלי משתפר, המדד לא עלה. האינפלציה בהשוואה לכל המדינות בעולם, אנחנו יחסית במצב של האינפלציה מהטובים בעולם. יוקר המחיה הולך לרדת בגלל רפורמות של שר. שמעת את הנתונים מהבוקר? לא, בואו נשים את זה בצד. למעט היממה האחרונה, אני אומר, היממה האחרונה יש תנודות. רגע, לא, זה בגלל היממה האחרונה, היא לא מקרה בוחן, אתה יודע, בתוך הבורסה הזאת, זה יכול להיות שאתה אומר, זה אירוע נקודתי, יעבור. לא, אבל יוקר המחיה, סליחה, יוקר המחיה, יש פה רפורמות שעשה סמוטריץ' מוביל באומץ, אף אחד אז למה אנחנו לא מרגישים את זה בסופר? הוא רב עם המונופולים הכי גדולים, הם הכי גדולים, שנייה, כי זה לוקח זמן, תראי, חלק מה... שנוסע בתחבורה ציבורית, ישלם היום 12% יותר במשמרת שלכם. אבל הדברים האלה כולם ידעו... זה מצב כלכלי מצוין, מחיה, כאילו, אתה יודע. גם בסיפור של תחבורה ציבורית... תגידו, יש בעיות, יש השפעות על... יש השפעות של החקיקה הזאת על הכלכלה הישראלית. זה אתה מוכן לקבל? אז זה אני מוכן לקבל שזה אירוע שקורה מאתמול בבורסה. לא, לא אתמול, לא, אני מדבר איתך עכשיו בכלל כאירוע. אין לו השפעות כלכליות לאירוע הזה של החקיקה? מינוריות, מינוריות. איך אתה יודע, מה זה מינוריות? כן, אנחנו ראינו את המדד. הדולר, היורו, האינפלציה, הריבית. אז הנה, אני מדבר איתך. טוב, בואו, אנחנו רוצים לחתור לסיום. עד לפני יומיים, עד לפני יומיים, המדד, האינפלציה, השקל, היורו והדולר, היו במצב בסדר. בכל העולם להפך. לא, אבל על השלכות משפעות. בכל העולם יש תיקון כלפי מעלה. לא, אבל למדינת ישראל... בישראל, למדינת יש תיקון כלפי מטה. אז בחודש האחרון זה השתנה. בוא, מספרים. באמת, מספרים. היו הפחדות בכל העולם, אבל בחודש האחרון, אנשים בכל העולם ראו שהכלכלה פה יציבה, ודברים פה מתקדמים, ושר האוצר... לא מדברים על היציבות, דיברנו על יוקר המחיה. והדברים האלה השתנו, נכון? הדולר היה לתקופה המסוימת בעלייה. אנחנו חייבים לסיים, רק להגיד שבינתיים בית הדין נוצרת שביתת הרופאים. מקבלת עמדת הממשלה להוצאת צו מניעה. שר הבריאות ארבל היה היום. ואגב, רק משפט אחד בעניין הזה. שתן לך משפט בעניין הזה, כי באמת, אני חושב שמילא עושים שביתה, אבל הצורה שבה זה התנהל, ואני ראיתי את הפרסומים הבוקר של הרבה מאוד אנשים שהגיעו לבתי חולים והגיעו לטיפולים, ואף אחד לא אמר להם מראש, שהם לא לבוא, אנשים הגיעו בצורם לטיפולים דחופים, טיפולים שהיו צריכים לעבור אותם, אף אחד לא אומר, זה חרפה. אתה עושה שביתה, אפילו שביתה לא חוקית, תעדכנו את האנשים לפני, אל תבואו לטיפולים, אל תגרמו לאנשים להגיע עד לבית החולים, ובסוף למצוא את עצמם לשוקת שבורה. טוב, אז בינתיים אנחנו רואים שבית הדין, בית הדין, המערכת המשפטית פה מתערבת לטובתכם. חבר הכנסת צבי סוכות, תודה רבה. אז באמת, לאט לאט הדברים מתבהרים, אז באמת יש אפקט מאוד מיידי על הכלכלה, אבל צריך לבחון את זה לאורך זמן, לראות מהם ההשלכות, מהם השלכות העומק. כרגע זה שוק, אני חושבת שכל המערכת בטלטלה. נכון, זה נכון שבסוף זה אומנם מספרים, אבל צריך גם לקחת בחשבון עוד אלמנטים, כמו משקיעים, כמו הייטק, גופים שאפילו... אז אנחנו צריכים לבחון את זה לאורך זמן, אני חושבת. אפילו מסיבות אידיאולוגיות יחליטו שהם לא יוצאו להשקיע. אבל זה לאורך זמן, אתה יודע. זה דברים שנוכל לבחון אותם לאורך זמן. בסופו של דבר... אני מעדיף שזה כמובן לא יקרה, אבל את יודעת. אף אחד לא רוצה שזה יקרה. בסופו של דבר, גם למשקיעים ולכולנו, כולם חיים פה, יש להם נכסים פה, הם לא רוצים שערך הדירות שלהם יראה.
כן. יש פה, זה צריך לראות כאילו מה באמת קורה ומה לא. ועכשיו נאמר שלום לחבר הכנסת מיכאל ביטון מהמחנה הממלכתי. שלום, מזל. טוב, אני שואלת את כל מי שמתיישב פה בכיסא, באיזה הרגשה קמת הבוקר, כי ברור שנפל דבר ויש פה איזה אירוע היסטורי ו... יש ביטוי ביהדות שנקרא שבר בת עמי. זה מתייחס לחורבן, תשעה באב, הוא בשבר. שבר בחברה, שבר במדינה, שבר בכנסת. אנשים מרגישים שבורים. אבל לא מיואשים, נכון? ייאוש זה לחלשים. אנחנו נחושים, מתמידים, נאבק, ואני גם מאמין שבדווח הארוך גם נמחק דברים שהם עשו שהם לא לעניין ונתקן, וגם ננצח. אני אופטימי. וגם אתה, לגבי ניצחון והכרעה, זה אולי אפשר לדבר על זה אחר כך, האם בכלל, לא אמרתי הכרעה, אבל אני אומר... ניצחון של מה? ניצחון שהציבור פוליטי, יבין... ניצחון... שהציבור יבין שהניסוי הזה של ימין מלא על מלא, זה חבורה של קיצוניים שהלכו רחוק ופגעו בביטחון ובמרקם העדין ויצרו פה שבר והפקירו את החלשים ולא טיפלו ביוקר המחיה ולקחו אנשי ז'בוטינסקי קום להתעסק במחסה ומלבוש ומזון ובכאב של האדם הלכו למשפט. אבל את זה אתה תצטרך לשכנע את הציבור הזה שמצביע עליהם, וכרגע נשכנע. אתם לא מצליחים, אבל אני כן לא רוצה נכון, לשאול אותך, אתה איש של פשרות. כן. ואיך יכול להיות, והסכמות, וגם חלק מהאלמנטים במחנה הממלכתי, ואיך לא הצליחו לייצר פשרה אתמול על אירוע שאתה יודע, הוא הופיע בחלק מהמצעים, אנשים גם שהם... יושב ראש הממשלה, שמקבל הצעת פשרה מההסתדרות ומהנשיא, דוחה את ההצעות הללו, יושב בחדר... שר הביטחון בשידור חי במליאה אומר לשר המשפטים, בוא נעצור רגע, אולי יש איזה סיכוי קטן. אז הם הצד אחד... והוא מטיל וטו. לא, אני לא עוסק באשמה, אבל יש... לא, אבל יש פה... יש כוח, לראש מדינה יש כוח. לראש ממשלה יש כוח, לראש קואליציה יש כוח. אוקיי, אני רגע... הוא יכול להחליט לאן האונייה הולכת. חבר הכנסת ביטון, נקודה, אני רוצה להיפרד מהכתבים, יש לכם שאלה, אתם... אבל אני באתי לדבר איתה. רגע, רגע. מעבר לשאלה, יש לי בקשה. צריך אותם, תכף. אז הנה, בבקשה. יש לי בקשה, לא שאלה. תנסה לשכנע אותם, אני... האם יש תקווה, האם אתה רוצה כחבר אופוזיציה, כחבר מחנה ממלכתי, קצת להרגיע את הציבור, קצת לתת לו תקווה? אני לא רוצה למכור אשליות. אנחנו בשבר. בנקודה שהשנאה בעם והתופעות והאלימות לא ידענו כמו, לדעתי, בעשרות השנים האחרונות. במובן הזה אני לא רוצה לייפות את המציאות. האם יש תקווה למדינה? כן. האם נוכל לתקן את מה שקורה פה? כן. האם נצליח לעצור את הדריסה והדוארת הזאת של מערכת המשפט? אנחנו נעצור את זה, אתה תראה. אולי, איך? אתה יודע, אולי תצטרפו לממשלה במקום... המחאה תעצור את זה, האנשים יעצרו. אז זהו, אתם, מה אתם? מה הכוח שלכם פה בכלל? הכוח שלנו בא מהאנשים. אבל הם לא סופרים אתכם, הם מתנהלים, המחאה, יש לה את הסדר יום שלה. לא נכון. הם הובילו את כל ההישגים שהיו עד עכשיו של המחאה. הייתי בבאר שבע במחאה של 1,000 איש שצמחה ל-20 אלף כל שבוע. אבל לא בגללכם. לא, אני לא מייחס את זה. אתם תפסתם טרנד. העם הוא לא טיפש. מישהו חושב שהעם מטומטם, שראש הממשלה... מי זה העם, אבל? אז אני אסביר לך. אתמול ראש הממשלה אומר, אני קורא לפיוס. קודם כל עושים את המעשה הנועל החד צדדי, ואז פתאום שפת הפיוס. קרי קורא לפיוס, ראש הממשלה פיוס. אז היה עדיף שהם לא יקראו לפיוס? הוא גם אומר 3 חודשים, פתאום. בסדר, הם הממשלה. חודשיים וחצי פגרה הוא נותן. שאין בה כלום, ועוד חודש חקיקה. לא אמיתי, מה, לאן אתם הולכים? אלי מלך וקרני, עד שבאתי. יש דרישה שתישארו. אז רגע, אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה לשאול אותך דברים ששואלים אותי אנשים, אפילו חברים ברחוב או חברים שאתה פוגש, אומרים, תשמע, יכול להיות שבסוף, אם אתם הייתם עושים מעשה אצילי, לצורך העניין, מוצאים את כל הקיצוניים שיש בממשלה של נתניהו, שהוא היה שמח להיפטר מהם, והייתם נכנסים למרות שאני מסכים איתך שנתניהו רימה ושיקר את בני גנץ, אוקיי? אבל הייתם נכנסים תמורת המחיקה של הרפורמה, זה לא שווה את המחיר? שאלת והשבת, אם ראש הממשלה פוחד מהקיצונים, אמרנו לו, אנחנו אגף שלך, תעצור, תקבל הצבעה שלנו, תקבל החלטות טובות. לא, אתה לא יכול להיות באופוזיציה ולתמוך בה. תמכנו בהחלטות ובחוקים טובים, תמכנו. בכל דבר, בכל בלי משהו יעשה, נתמוך. יביא הצעה שמרגיעה טעם, נצביע בעד.
לא כמוהם, שהצביעו נגד חוקים דרמטיים למדינה ביהודה ושומרון. הצבענו בעד החוקים. אני הצבעתי בעד חוקים אישיים חברתיים. אנחנו ענייניים. לא נהיה איתו בממשלה. לא תהיו. כי הוא לא הוכיח שהוא פועל למען המדינה. אוקיי. וגם נראה לי שהוא די מאוהב בימין מלא על מלא. אבל את המחיר הוא ישלם. קיבלנו תשובה, יובל קרני, נדב לי מלך, תודה רבה, תישאר איתי עוד קצת, ובוא נראה מה אתם, אתה יודע מה, מה התוכנית הפוליטית שלכם? יש לכם ציבור בחוץ, יש מחאה שנושאת אליכם עיניים, ואולי גם בעצם מובילה אתכם, כאילו, היא מסרטט לכם את הקווים, מה כן ומה לא. אני חושב שההשלכות של האירוע הזה עוד התבררו. דיברתם פה על מצב הכלכלה, וצבי סוכות מסביר שהכל טוב. אנחנו עוד נראה קיצוצים בממשלה, עוד נראה אנשים קורסים פה כלכלית, עוד נראה עסקים שנעלמים. אז וחלילה, בוא נקווה שלא. אני אומר שזה הולך לבוא, כי ההשקעות ירדו, ההכנסות של המדינה ירדו, ההייטק נעלם, נרשמות חברות בחוץ, 40% מההכנסות המדינה הם מההייטק, 11% מהתעסוקה, ועוד לא דיברנו על מה שמסביב, והשירותים והתמיכה. אנחנו לפני ימים קשים, ואנחנו נהיה שם גם להיאבק בכנסת ונהיה ברחובות. אבל ואגב, אתם, צריכים, בעד... אתם מדברים כל הזמן על, גם על צורך בתיקון מערכת המשפט, גם גדעון סער אצלכם דיבר על זה. מה התוכנית שלכם? אנחנו לא יודעים מה אתם מציעים. כאילו אתם... יש לנו מהלך שעליהם כתוב איך מתקנים את מערכת המשפט, וקבענו את העקרונות. למשל, הוועדה לבחירת שופטים, כל מיני דברים, הדברים המהותיים, אני לא יודעת... קבענו את העקרונות שלנו, הם פורסמו. הזכות לביקורת שיפוטית, לא לפגוע ביועצים משפטיים. לא, זה כללי. אנחנו מדברים עכשיו, אתה רואה שיורדים לפרטים הקטנים והם מחוקים. מבחינתנו, ועדה לבחירת שופטים נבחרה, והיא צריכה לעבוד. אז לא... ואני גם לא בטוח ש... לא, בכלל לא לשנות את הרכב הוועדה. גם אם תחליט בהסכמה. נניח שבעתיד תהיה הסכמה על ועדה לבחירת שופטים, זה לא יכול לחול בממשלה הזאת. אוקיי, אז אני... יש פה ועדה, היא צריכה לעבוד. אוקיי, מה חשבת על השביתה של, של הרופאים, שבעצם מודיעים חד צדדית מהרגע להרגע, אנחנו משביתים את המערכת, 24 שעות, אנשים שחיכו לתורים, אגב, בית המשפט עצר את זה. כל מי שיוצא לשבות ומוכן לסכן את כספו והכנסתו, ועושה את זה ביושר, הרי הרופאים עוד מעט יסבירו לנו ששילמו להם לצאת לשבות, או למילואימניקים שמישהו שילם להם לצאת לשבות. זה אנשים שדואגים לגורל המדינה, ומותר להם לשבות, כי כשממשלה עושה דברים קיצוניים, אם לא מנצחים אותה בהצבעה, היא יכולה לנהל את המדינה כמו שצריך. היא עושה דברים קיצוניים שמערערים את הסדר הקיים, מה שיש לציבור זה לצאת לרחובות. ומה יש לכם? ואנחנו נהיה פה בכנסת על המשמר, ונאבק, ונהיה בוועדות, ונהיה במליאה, ונהיה בשטח. ונהיה טוב, אלטרנטיבה. אז עכשיו אני רוצה... ואגב, הציבור רואה בנו אלטרנטיבה. דרמה משפטית, היועצת המשפטית לממשלה, היא מאמצת את עתירת התנועה לאיכות השלטון, קובעת כי יש לבטל את חוק הנבצרות החדש. אנחנו פה ממשבר למשבר. נכון. והיא מאוימת ועושים לה מערבים, ורוצים לפטר אותה. זה המצב שאנחנו נמצאים בו, שאף אחד לא יספר. תגיד, יש בני אור ובני חושך במדינה הזאת? לא. שאתה רואה את האלימות גם בקיבוץ חצרים? לא, אני נעמתי מזל, אני נעמתי במליאה שעה, 20 דקות הסברתי את עמדת הימין ושאני מבין את הכאב שלהם. אני רוצה שהם יעשו את ההפך. כשהייתי בממשלה שר, אחד הנאומים שלי היה, יש חצי עם, אתה יודע מה? וכל אדם שלישי מהליכוד אוקיי, לא איתנו. אוקיי, אמרת פה משהו חשוב, אני רוצה להציג את חבר הכנסת ניסים וטורי. רק את ה... לפני שאנחנו נפרדים, תגיב רק לה... אתה יכול להבין את הכיף של הצד השני? אתם אתמול הייתם עם הסלפיז והחגיגות וה... לא, לא בדיוק חגיגות, סלפי כי זה משהו שלדעתי היה צריך לעבור, אבל באופן הזה, כן, אני מבין את חברי, אנחנו חברים קודם כל. אני חושב ש... צריך, הציבור צריך להבין דבר אחד. קודם כל אנחנו שומרים על אחידות פה, אנחנו לא רבים פה מכות קודם כל. צריכים להבין שצריכים לשמור על סדר. יש חוקים שעוברים, לא עוברים, יש כאלה שאני לא מרוצה.
אבל צריך להבין, הציבור לא צריך ללכת למלחמת אחים. אני אומר את זה כאן על השולחן. זאת אומרת, לא משנה מה קורה. גם כשיש חוקים שלהם שלא יתאימו לנו בעתיד, אולי הם יהיו בממשלה. גם מה שהיה בעבר, שלא הייתי... לא רוצים להיות בממשלה שלכם. לא שלנו, לא אמרתי שלנו. אמרתי, אולי הם יהיו, אולי יזכו. אני יודע, אם יש להם חבר כנסת כזה מעולה שפעיל, דרך אגב, אני מדבר על פעילות פרלמנטרית, ולאו דווקא בצעקות ובמהומות, אנחנו פועלים ביחד בדברים מסוימים שקורים לנגב ולגליל. אני הולך איתו לסיורים, הוא יושב ראש ועדה. יש דברים שאפשר לשתף פעולה למען עם ישראל, צריך לעשות למען עם ישראל, להפסיק להתעסק כל הזמן בדברים האלה, למרות שאני אומר עוד פעם, כן, הרפורמה חשובה, אבל צריכים לשמור על שלום בין אחים. אני קשה לי עכשיו לדבר יום לפני תשעה באב, כי אני אתחיל לריב פה על כל מיני עניינים שבמחלוקת, בוא לחפש את המשותף בינינו, יותר חשוב כרגע. אני שוקל לצום בשישה באב. למה עדיף לא לצום סתם. הנביא אומר, הלא זה צום אבחרהו, פתח הרצובות רשע, עתה בוטות מוסר. אל תצום ותשים סכים. לך תפל בעניים, הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית. אז לצום למען עצמך, כאילו אתה קדוש ונקי, וואלה, כף אחד לא נקי. טוב, תשאל את עצמך. למזלי, אני לא צריך לצום. תשאל את עצמך, מה עשית? בזכות הרופאים, בזכות הרופאים. לא, אתה תהיה בריא. אבל אני אומר, אל תצום אם אתה לא מתכוון. אני לא צם, אני לא צם. שנה קודם לפעול לפי מה שהנבואה רוצה ממך. כן, אבל... שתדאג לעניים ולחלשים. זה הצום האמיתי, ככה אומר הנביא. ביום חמישי, תשעה באב, שכולם יעשו חשבון נפש. לגמרי. זה יום כזה, שקצת עוצרים, זה תמיד טוב. סליחה, אמרתי שאני מצמד. לא אמרתי שאני מטיף לאי צומות, אבל אני מותר לי לשמוד. לא, מצב בריאותי שלך. כן, לא, אני בריאותי מצוין, אבל אני שומע עצמי בגלל הכליה של אשתי, אתה יודע. יש לי כליה פולניה. אבל יש לכם אחריות, אתם ראשי המדינה. אתם רואים את הכאב, אי אפשר להמשיך. גם, לא משנה מי השם אפילו. יש תוצאה, אתה יודע שביבי ראה את המחאה של 2011, הוא עצר. הוא אמר, הגיע פה, קרה פה משהו, צריך לעשות משהו. טוב, חבר הכנסת מיכאל ביטון בצער רב, אני צריכה להיפרד ממך. עוד ניפגש, תודה מזל, תודה רבה. וטורי, באיזה הרגשה הבוקר אתה קמת? תקריא לי ניסים, עדיף, אם את רוצה כבר לי בשם פרטי. חבר הכנסת ניסים וטורי. מה שאת רוצה, הכל בסדר. איזה תחושה קמתי? קודם כל היום אמרתי, תשמעי, עזבים, שנים פאזה, עכשיו בונים את ה, קודם כל את האחדות, את הצבא קודם כל, אמרתי היום כמה הם חיים. יגידו, פילקתם ועכשיו אתם באים, יאללה, במסר אז רגע, לא לחבר? לא, לחבר. בסדר, אבל... אז אני חושב שזה חשוב, למרות שאנשים נראה להם כאילו פילגנו, אנחנו לא חושבים שפילגנו. עשינו חוק שחשוב לעם ישראל, מדינת ישראל, צריך הדברים האלה היו מקובלים גם על הצד השני בעבר, ולכן אין פה משהו שעשינו שהוא חריג. מבחינתנו זה עשינו משהו שהם הסכימו לו, אבל עכשיו מתכחשים לזה, בסדר, אז עשינו משהו טוב, לקחנו על עצמנו את הדבר הזה, כעת ותמיד, דרך אגב, אני תמיד פועל למען חיילי צהל, ואני אומר, צבא מאוד חשוב, גם כחבר ועדת חוץ וביטחון, אני מבין את הסיטואציות והאתגרים שעומדים בפנינו, אמרתי הבוקר, הביאו איזה חוק מסוים, שאני בעד לימוד תורה, דרך אגב, אבל אז אני אמרתי, אני חושב שהחוק שלי קצת עדיף יותר, לתת עדיפות לחיילי צהל, אז זה הזמן לחזק את הצבא, לחזק את האחידות בצהל. מי שמשרת בצהל הוא הרוויח, מי שלא משרת מפסיד. כן, אבל אתה יודע, זה בא אחרי כמה חודשים שהטייסים הם ככה, אבל לא רוצה לחזור על ביטויים שזה, והשרה רגב רק לפני יומיים אומרת שצריך להכניס אותם לכלא. אז אתה מכבד את חיילי צהל וזה מצד שני... אני אמרתי סרבנות. להעיף את האנשים, לא משנה מי, אם זה מהליכוד, בגלל, או סליחה, מהליכוד, מהימין, מהשמאל, מי שבעד רפורמה, נגד רפורמה, היום הנה אמרו שיש זה, סרבנות של הצד השני, לא של המוחים עד היום. אז אני אמרתי, לא משנה מי, מי שהחליט לפעול בסרבנות, אינו ראוי לשארת בצהל, לא משנה מאיפה הוא בא. תגיד, אתה מעודכן בדרמה המשפטית, היועצת המשפטית לממשלה, היא מאמצת את העתירה של התנועה לאיכות השלטון, היא קובעת שיש לבטל את חוק הנבצרות החדש, שהוא נפלו פגמים, הוא פגום ביסודו ותוצאותיו, מה עם מכשירת הקרקע להוצאתו של נתניהו לנבצרות? יכול להיות, אני לא יודע, אבל אני חושב שזה מצדיק את מה שאני אומר תמיד, צריך לפצל את תפקיד היועמ"ש, לא משנה מי יבוא אחריה, ומי יבוא עכשיו? תגיד, מישהו, אבל זה נראה שחותר להתנגשות איתכם. כנראה שזה, מרגישים במלחמה מולנו, אנחנו אין לנו מלחמה נגד אף אחד, אלה חוקים שרצו בכמה כנסות כבר, לאו דווקא על ידינו, על הקואליציה הנוכחית, ובעבר כבר דובר על זה, להפריד את התפקיד הזה, גדעון סער לדעתי דיבר על זה, יש חוק שלו שהגשתי אותו שוב פעם, למה להפריד? כי עכשיו ראש הממשלה צריך ייעוץ, מי ייעץ לו? צריך את היועצת המשפטית לממשלה, לפצל את התפקיד הזה, אחד שיהיה פרקליט של הממשלה, אבל עכשיו אולי תפטרו אותה וזהו. היא מתנהגת כתובעת.
היא לא כיועצת משפטית לממשלה. אז מה היא? יש לכם סמכות לפטר אותה? אני לא רוצה כבר כאן לרתום את הסוסים לפני העגלה, וצריך לראות מה עושים בכלל כדי לסדר את המהלך הזה, את המצב הזה. כי לא ייתכן שיועצת משפטית, יועצת משפטית, עוד פעם, של הממשלה, תפעל אל מול הממשלה, כמנגד לממשלה. לא משנה איזה שלטון דרך אגב. יכול להיות שבעוד 10 שנים תהיה פה ממשלה אחרת. אבל כרגע אתם אנחנו כרגע בעצם, אני חושב שזה לא נכון, לא נכון בכלל. גם לממשלה הקודמת להחזיק יועצת משפטית שהיא טובת הממשלה, זה לא נכון. למרות שהיא הייתה סכנית צפה. מה המשמעות של זה? אתה יכול להבין? של מה שהיא אומרת? כן. אני חושב שזה חורג מכל קו, ותמיד היו פה יועצים משפטיים שפחות התבטאו בנושאים כאלה פוליטיים ואחרים. אנחנו רואים גם את התיקים של נתניהו מתמוססים, אז נראה סתם כזה לתקוע טריז שום, שוב. טוב, במשלה. בוא נראה מה בבג"ץ יחליט בעניין הזה. כן. חבר הכנסת ניסים ואטורי, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לפאנל המסכם שלנו. שלום לתעמי מולת חי, הוא עיתונאית ומחברת המונחון החברתי-כלכלי. שלום. שלום, שלום. ושלום לאמיר ויטמן, יושב ראש הליברלים בליכוד. שלום, שלום. תמי, באיזה הרגשה את התעוררת הבוקר? בהרגשה קשה מאוד. אני חושבת שנפל אתמול דבר בארץ. פעם ראשונה, אני חייבת לומר שפעם ראשונה שאני מרגישה שיש בישראל ממשלה שלא סופרת חלק ניכר מן העם. לא סופרת במובן הזה שלא מרגישה אפילו צורך לנהל איתו איזשהו שיח. זו ממשלה? זה ברור שהממשלה הזו היא לא הממשלה שאני בחרתי, אבל לנהל איתנו שיח, גם זה לא, להתעקש, לרקוד אחר כך, להצטלם סלפי, לצחוק, לסמוך לעד, כל הדבר הזה מעיד ומעורר תהיות רבות מאוד על היכולת שלנו באמת לגשר פה על הפער. זה פער שנדמה כרגע כמו תהום, בלתי אווירה. כן, אמיר, באיזה הרגשה אתה התעוררת הבוקר? הוא צריך להפחיד, הייתי אומר, בין החקיקה עצמה, שהיא ראויה ברמה העניינית. אני חושב שדרך אגב, כמעט כל הפוליטיקאים בישראל, מימין ומשמאל, תמכו בביטול / צמצום עילת הסבירות לאורך השנים. לא, שאלתי על הרגשה, על הרגשה. מה, אתה יודע, התעורר, אבל הרגשה, אבל הרגשה בפני עצמה היא קשה מאוד. אני מצטער מאוד על איך ש... אני מתנצל, אני לא זוכר את השם. כן, סליחה, איך שדיברת לפני רגע, זו תחושה שאני לא רוצה להיות במקום שמי שלא נמצא בממשלה מרגיש ככה. זה כישלון שלנו, קודם כל, אני חושב שצריך להגיד את זה. אנחנו לא יכולים להשלים ממצב שאנשים שהם חלק מהאופוזיציה מרגישים רדופים, גם אם זה לא נכון עניינית, וזה באמת לא נכון עניינית, אבל זה לא משנה. הם מרגישים ככה, ואני חושב שהעובדה שאנחנו לא נותנים מה שנקרא ולידציה, אישרור לתחושות שלהם, היא כישלון שלהם. אוקיי, טוב, כן, התשובה כנה. אני רוצה לשאול אתכם לגבי המחאה שהיא נמשכת גם ביום הזה, מקניית מודעות בכל העיתונים הגדולים בהרבה מאוד כסף, העמודים הראשונים של היומונים בישראל הם צבועים בשחור, ועד לניסיון להשבית את כל מערך הרפואה הציבורי, שזה צעד שנעצר על ידי בית המשפט. תמי. מה את חושבת לגבי שני הדברים? כי ידעת, כן. אני בעיניי מדובר בשני צעדים לגיטימיים לחלוטין, מדובר בביטוי, בשני המקרים האלה מדובר בביטוי לדאגה מאוד מאוד עמוקה, לחשש אמיתי של אנשים שנושאים באחריות גדולה, במקרה של הייטקיסטים שהם קנו את המודעות השחורות, לעתידם של הרבה מאוד אנשים שאותם הם מפרנסים ומספקים להם מקומות עבודה, ודרך אגב לאחוז ניכר מאוד מן הכלכלה הישראלית, שמרגישים מאוד מאוד מודאגים ומפוחדים, ושל רופאים שמרגישים, ונדמה לי שהצעדים האחרונים, החוק אתמול וההתנהלות היהירה הזו של הממשלה, היא פשוט עוד צעד אחד באיזה מין התעלמות מהקריאות הנואשות כמעט במערכת הרפואית, באמירה שמערך הבריאות בישראל בקריסה.
מרעיבים אותו במשך שנים, והוא בקריסה, כבר היום... אבל זה לא על זה, תמי. ההשבתה היא לא על הערבה, שאגב, בתקציב הנוכחי, מערכת הבריאות קיבלה המון המון כסף. לא, מזל. לא, לא, לא. השביתה זה לא על הערבה. זה לא נכון, התואר. לא, אבל השביתה היא לא על הערבה. אוקיי, לא נתווכח עליו. בדיוק, התואר. השביתה היום היא על הערבה של מערכת המשפט? התואר, כי כך נוח לך להציג את זה. סליחה, השביתה היום על מה היא? על מה השביתה היום? השביתה מגיעה מהמקום שאומר שהממשלה חוקקה חוק שיאפשר לה להמשיך ולפגוע באופן לא מדתי ולא אחראי. תגובה שלך, אמיר, אנחנו חייבים, יש לנו זמן קצר, אמיר, תגובה שלך. טוב, לצערי הרב, את יודעת, בתגובה הקודמת של תמי, אני באמת מנסה להביע אמפתיה ובאמת הבנה לרגשות שלה, כי אני חושב שזה רגשות כנים, ואנחנו חייבים להתייחס אליהם ברצינות. יחד עם זאת, אני חייב להגיד שלעומת זאת, בתגובה הנוכחית, זה פשוט הזוי, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה. כמובן שאין שום קשר, לא בין עילת הסבירות, לא בין הרפורמה, לא בין הציבור, הרפואה הציבורית, שבדרך אגב, ממש לא עורבה, אין איזה שום קשר. אנחנו חייבים לסיים, אז משפט אחרון, אמיר. אבל משפט אחרון, הייתי רוצה שכולנו, עכשיו ערב תשע באב, לאור באמת חומרת המצב החברתי והפוליטי בישראל, שכולנו נעשה מאמץ אחד כלפי השני. באמת כדי להבין מאיפה הדברים האלה מגיעים. אמיר ויטמן, תמי מולת חיו, אני חייבת לסיים את הדיון הזה. צר לי שהזמן היה קצר, אנחנו נפצה אתכם בפעם הבאה. זהו, אנחנו צריכים לסיים ולהיפרד גם מכם הצופים. אנחנו נשוב לכאן ביום חמישי באותו המקום ובאותה שעה אחרינו החדשות עם יעקב אילון. המשך צפייה מענה, להתראות. Yeah.